צריכים לדעת שתמיד, תמיד, תמיד אסור להתייאש משום יהודי. מאף יהודי. מתן תורה, אנחנו מתקרבים אליו, זה מתן תורה לעם ישראל, לכל יהודי ויהודי באשר הוא יהודי. לא משנה מה המצב הרוחני שלו, לא משנה מה הוא עושה, לא משנה מה הוא יודע, לא משנה מה הוא למד, ולא משנה מה הוא עבר. כולם הקדוש ברוך הוא מחכה להם במתן תורה, כי איש אחד בלב אחד. מי היהודי הרשע ביותר? על היהודי הצדיק ביותר. כמו שאמר אותו אדמור, בעל שם טוב הקדוש, כמדומני, אמר, הלוואי, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב אמר את זה, הלוואי שאנחנו נאהב את היהודי הצדיק ביותר, כמו שהקדוש ברוך הוא אוהב את הרשע הגדול ביותר. אי אפשר להבין את האהבה של הקדוש ברוך הוא לכל אחד ואחד מאיתנו. לכל אחת ואחת מאיתנו. אז בוודאי שאנחנו צריכים לעודד ולשמוח בזה. ולדעת שהקדוש ברוך הוא רוצה בנו ומחכה בנו, לא להתייאש משום יהודי. ולפעמים זה לא להתייאש מעצמך. זה לא להתייאש ממך. לפעמים אתה לאו דווקא מיהודי מחבר שלך או מבן או מיח מעצמך. לפעמים אדם יואש מעצמו. לא. הקדוש ברוך הוא מחכה לך, הקדוש ברוך הוא רוצה בך.